פרק י' ב'. ויאמר אדוני אל משה ואל אהרון בארץ מצרים לאמור, החודש הזה לכם ראש חודשים, ראשון הוא לכם לחודשי השנה. דברו אל כל עדת ישראל לאמור, בעשור לחודש הזה, ויקחו להם איש שא לבית אבות, שא לבית. ואם ימעט הבית מהיות משא, ולקח הוא ושכנו הקרוב אל ביתו, במכסת נפשות, איש לפי אוכלו, תחוסו על השא. שא תמים זכר בן שנה יהיה לכם, מן הכבשים ומן העזים תיקחו. והיה לכם למשמרת עד 14 יום לחודש הזה, ושחטו אותו כל קהל עדת ישראל בין הארבעים. ולקחו מן הדם, ונתנו על שתי המזוזות ועל המשקוף, על הבתים אשר יאכלו אותו בהם. ואכלו את הבשר בלילה הזה, צלי אש ומצות על מרורים יאכלוהו. אל תאכלו ממנו נא, ובשל מבושל במים, כי אם צלי אש, ראשו על קרעיו ועל קרבו, ולא תותירו ממנו עד בוקר, והנותר ממנו עד בוקר, באש תשרופו, וככה תאכלו אותו. מותניכם חגורים, נעליכם ברגליכם, ומקלכם בידכם, ואכלתם אותו בחיפזון, פסח הוא לאדוני. ועברתי בארץ מצרים בלילה הזה, והכיתי כל בכור בארץ מצרים, מאדם ועד בהמה, ובכל אלוהי מצרים אעשה שפטים, אני אדוני. והיה הדם לכם לאות על הבתים אשר אתם שם, וראיתי את הדם, ופסחתי עליכם, ולא יהיה בכם נגף למשחית, בהכותי בארץ מצרים. והיה היום הזה לכם לזיכרון, וחגותם אותו חג לאדוני לדורותיכם, חוקת עולם תחגוהו. שבעת ימים מצות תאכלו, אך ביום הראשון תשביתו שאור מבתיכם, כי כל אוכל חמץ, ונכרתה הנפש ההיא מישראל מיום הראשון עד יום השביעי. וביום הראשון מקרא קודש, וביום השביעי מקרא קודש יהיה לכם, כל מלאכה לא יעשה בהם, אך אשר יאכל לכל נפש, הוא לבדו יעשה לכם. ושמרתם את המצות, כי בעצם היום הזה הוצאתי את צבאותיכם מארץ מצרים, ושמרתם את היום הזה לדורותיכם חוקת עולם. בראשון ב14 יום לחודש בערב, תאכלו מצות עד יום ה-21 לחודש בערב. שבעת ימים שאור לא יימצא בבתיכם, כי כל אוכל מחמצת ונכרתה הנפש ההיא מעדת ישראל, בגר ובאזרח הארץ, כל מחמצת לא תאכלו, בכל מושבותיכם תאכלו מצות. ויקרא משה לכל זקני ישראל, ויאמר עליהם, משכו וקחו לכם צאן למשפחותיכם, ושחטו הפסח. ולקחתם אגודת אזוב, וטבלתם בדם אשר בסף, והגעתם אל המשקוף ואל שתי המזוזות, מן הדם אשר בסף, ואתם לא תצאו איש מפתח ביתו עד בוקר. ועבר אדוני לנגוף את מצרים, וראה את הדם על המשקוף ועל שתי המזוזות, ופסח אדוני על הפתח, ולא ייתן המשחית לבוא אל בתיכם לנגוף. ושמרתם את הדבר הזה לחוק לך ולבניך עד עולם. והיה כי תבואו אל הארץ אשר ייתן אדוני לכם, כאשר דיבר, ושמרתם את העבודה הזאת. והיה כי יאמרו עליכם בניכם, מה העבודה הזאת לכם? ואמרתם,
זבח פסח הוא לאדוני, אשר פסח על בתי בני ישראל במצרים, בנוקפו את מצרים ואת בתינו הציל, וייקוד העם וישתחוו. וילכו ויעשו בני ישראל, כאשר ציווה אדוני את משה ואהרון, כן עשו. ויהי בחצי הלילה, ואדוני היכה כל בכור בארץ מצרים, מבכור פרעו היושב על כסאו, עד בכור השבי אשר בבית הבור, וכל בכור בהמה. ויקום פרעו לילה, הוא וכל עבדיו וכל מצרים, ותהי צעקה גדולה במצרים, כי אין בית אשר אין שם מת. ויקרא למשה ולאהרון לילה, ויאמר, קומו צאו מתוך עמי, גם אתם גם בני ישראל, ולכו עבדו את אדוני כדברכם. גם צונכם, גם בקרכם כחו, כאשר דיברתם ולכו, וברכתם גם אותי. ותחזק מצרים על העם, למהר לשלחם מן הארץ, כי אמרו, כולנו מתים. ויישא העם את בציקו, טרם יחמץ, משארותם צרורות בסמלותם על שכמם, ובני ישראל עשו כדבר משה, וישאלו ממצרים כלי כסף וכלי זהב וסמלות, ואדוני נתן את חן העם בעיני מצרים, וישאלום וינצלו את מצרים. ויסעו בני ישראל מרעמסי סוכותה, כ600,000 רגלי הגברים לבד מטף, וגם ערב רב עלה איתם, וצאן ובקר מקנה כבד מאוד. ויופו את הבצק אשר הוציאו ממצרים, עוגות מצות כלא חמץ, כי גורשו ממצרים ולא יכלו להתמהמה, וגם צדה לא עשו להם. ומושב בני ישראל אשר ישבו במצרים 30 שנה ו400 שנה. ויהי מקץ 30 שנה ו400 שנה, ויהי בעצם היום הזה, יצאו כל צבאות אדוני מארץ מצרים. ליל שימורים הוא לאדוני, להוציאם מארץ מצרים, הוא הלילה הזה לאדוני, שימורים לכל בני ישראל לדורותם. ויאמר אדוני אל משה ואהרון, זאת חוקת הפסח, כל בן נכר לא יאכל בו, וכל עבד איש מקנת כסף ומלטה אותו, אז יאכל בו. תושב ושכיר לא יאכל בו, בבית אחד יאכל, לא תוציא מן הבית, מן הבשר חוצה, ועצם לא תשברו בו, כל עדת ישראל יעשו אותו. וכי יגור איתך גר, ועשה פסח לאדוני, הימול לו כל זכר, ואז יקרב לעשותו, והיה כאזרח הארץ, וכל ערל לא יאכל בו. תורה אחת תהיה לאזרח ולגר הגר בתוככם. ויעשו כל בני ישראל כאשר ציווה אדוני את משה ואת אהרון, כן עשו. ויהי בעצם היום הזה, הוציא אדוני את בני ישראל מארץ מצרים על צבאותם.